ועכשיו לשאלה שהגיעה אלינו מהקהילה שלנו בפייסבוק. כותבים לנו ככה. בעלי דירות במתחם שאני גר בו התארגנו לקידום פרויקט פינוי-בינוי. עבדנו בצורה מסודרת, לפי הכללים, בחרנו עורך דין, קיבלנו הצעות מיזמים, בחרנו ביזם, וכעת אנחנו בתהליך של חתימת הסכמים. נשמע מושלם, איפה הבעיה? אז ככה, הבעיה היא שיש במתחם קבוצה גדולה יחסית של בעלי דירות, שביצעו הרחבות של הדירות שלהם והשתלטו על שטחים ללא היתר, ולכן הם לא רוצים לחתום. אם הם לא יחתמו על ההסכם, לא נצליח להגיע לעולם לרוב הדרוש של החתימות, והפרויקט לא יצא לפועל. מה ניתן לעשות? אבל רגע, לפני שתגיד לנו מה ניתן לעשות, תיקוצקי, אולי שווה להזכיר מה זה אותו רוב דרוש. אז ככה, המחוקק הכיר בחשיבות של קידום התחדשות עירונית, ולכן נקבע שבמתחם שבו הושג רוב נדרש של חתימות בעלי דירות על הסכם התחדשות עירונית מול יזם, יכולים היזם ובעלי הדירות שחתמו על ההסכם לתבוע מבעלי הדירות שלא מוכנים לחתום על הסכם כזה, ומכונים דיירים סרבנים, פיצויים על הנזק שאותם סרבנים גורמים ליתר הבעלים וליזם. כמה זה הרוב הזה? כמה הוא נדרש בימינו? נכון להיום מדובר במצב שבו חתמו על ההסכם בעלים של 67% מכלל הדירות במתחם, כשבכל בניין שיעור החותמים הנדרש הוא לפחות 60%. ובאמת מוגשות כיום תביעות כאלה נגד דיירים סרבנים? קודם כל חשוב לומר שלא כל מי שלא חותם על הסכם פינוי-בינוי הוא בהכרח סרבן, ולא תמיד נדרשת תביעה בכלל. במקרים רבים מדובר בבעלי דירות שמסיבות שונות חוששים מהתהליך, אנשים מבוגרים מאוד למשל, אלו אנשים שאם ישבו ויסבירו להם עד כמה הם בטוחים ומוגנים, לרוב הם יבינו ויחתמו על ההסכם. אז את מי כן היית מגדיר כדייר סרבן? אז יש אנשים שלא חותמים על ההסכם למרות שהם מאוד מעוניינים בפרויקט, וברור להם שמדובר בעניין מאוד כדאי מבחינתם, רק שהם רוצים לקבל מהיזם עוד משהו שהחברים שלהם לא מקבלים, ומנסים על ידי כך שהם לא חותמים לסחוט תמורה נוספת. אז כן, כנגד אנשים כאלה ניתן להגיש תביעת פיצויים, ובתי המשפט אכן פוסקים כיום פיצויים בסכומים גדולים מאוד שיכולים לגרום לאותם דיירים סרבנים למעשה להפסיד את הדירות שלהם. ודווקא בגלל הסיבה הזו, הרבה פעמים לא נדרשת בכלל תביעה בפועל, ודי בכך שהסחטנים הללו מקבלים מכתב התראה עם טיוטת כתב תביעה, והם מבינים שזמן המשחקים מסתיים וצריך לחתום. מה קורה במקרה שהצופה שלנו הוא ציין? שיש הרבה דיירים שביצעו עבירות בנייה, השתלטו על שטחים עד כדי כך שבכלל אי אפשר להגיע לרוב הדרוש. החוק מאפשר ליזם ולבעלי הדירות האחרים לפנות לבית המשפט בבקשה להכריז על אותם בעלי דירות כעל עברייני בנייה. התוצאה של הכרזה עליהם כעל עברייני בנייה תהיה שבספירת הרוב הנדרש בכלל לא ייקחו בחשבון את אותם בעלי דירות. למעשה ינטרלו אותם לגמרי מהחישוב שבודק אם אכן הושג הרוב הנדרש של 67% שהסברנו עליו קודם. וכך, גם אם מדובר ביחסית הרבה דיירים, הם לא מונים להגיע לרוב הנדרש. כלומר, טיקוצקי, בהחלט יש מה לעשות כדי שהפרויקט יצא לפועל. צריך רק ניסיון, כמובן, להכיר את החוק, או במילים אחרות, עורך דין נדל"ן. 13